תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' תשי"ג, א' תשי"ד, בחלק ט"ו. אנחנו נמצאים באות נ"ה בעמוד תשי"ג. ראינו שיש הבדל בין יום חול בבית ראשון לבית שני. בבית ראשון, ביום חול היה בחינה עבר, וביום בבית שני היה רק בחינה ה'. בחורבן בית שני הייתה ירידה לקליפות, למרות שבבית ראשון לא הייתה ירידה לקליפות. לכן אנחנו מדמים יותר את בית, חורבן בית שני לחטא אדם הראשון, בגלל הנפילה לקליפות. אנו כבר חזרה לבחינת נקודה לאחר בית שני, לאחר חורבן בית שני. עוד נ"ה. נמצא כי חטא אדם הראשון וחטא חורבן בית שני, הכל אחד. אלא שחטא אדם הראשון תיקן ממש את הקליפות. דהיינו נתן להם בניין, וחטא נותן בניין לקליפות. על ידי ניצוצות שירדו לקליפות והאירו את הקליפות. אז ברגע שיש הארה לאיזה מקום, יש שם תענוג, אז זה בונה את המקום. זה גם מראה לנו שכל תענוג מדבר שלילי בונה את אותה שלילה. מה שמתחילה לאחר שבירת הכלים טרם חטא אדם הראשון, היו בלתי תיקון. זאת אומרת, היה לפני חטא אדם הראשון, היה קליפות, אבל לא היה להם תיקון, לא היה להם בניין. עכשיו היה בניין לקליפות. בניין מיוחד, מסודר. אבל בית החורבן, בחטא ישראל, כבר היו הקליפות מתוקנים. ומה שגרמו הם, הוא להחזיר ולהלביש בהם את הקדושה כנראה. ואז כשהם מלבישים את הקדושה, הם גם יכולים לנהוג ממנה. והייתה בזה כמובן סכנה גדולה. נראה עוד נ"ה באור פנימי. אז הוא אומר, נמצא כחטא אדם הראשון, תיקן ממש את הקליפות וכו'. בחטא ישראל כבר היו הקליפות מתוקנים. מה שגרמו הם הוא להחזיר ולהלביש בהם הקדושה. כך כתוב למעלה, מסביר לנו בעל הסולם זה צוקה. פירוש, כי טרם חטאו של אדם הראשון לא היה שום בניין בסדר בקליפות. אז היה קליפות משבירת הכלים, אבל לא היה בהם בניין, לא היה בהם סדר. ולאחר שהוריד כל הבירורים העליונים שכבר נבררו, והוא קלקל אותם. הנה התאחזו בהם הקליפות ונבנו מהקלקולים ההם. איזה למשל, איך נבנים הקליפות? למשל, בן אדם חוטא, יש לו גם תירוץ למה הוא בסדר, אז התירוצים שהחטא הוא נכון, מבחינת אכלתי בו אוכל. אם יש תענוג ממציאות מסוימת ואין איזושהי מחאה על אותה מציאות שהיא שלילית, אז בן אדם מתגעגע אליה שוב. ואז התירוץ בשכל יורד ללב, והלב לא פוחד להשתוקק לדבר שהוא שלילי, רק אולי קצת מתבייש שלא יראו אותו, אבל אחר כך גם זה לא אכפת לו. וזה כבר לא עובר עבירה ושונה בנעשית לו כיתר, אלא זה אפילו יותר מזה.
שזה יותר מהיתר. זה לא רק שיש היתר ואני יכול לעשות, זה מוכרח לעשות, אני לא יכול בלי זה. וזה כבר שיש בניין לקליפות. וזה לפי מידת החסרונות שבקדושה. נעשו אז אביה דקליפות, ונמצא. שחטאו תיקן אביה דקליפות. תיקן במובן השלילי, אבל כאילו התקין איזושהי בניין לקליפות. כשיש בניין לקליפות, זה אומר שיש להם יסודות כבר. שזה לא מספיק רק שלא תעשה את המעשה מלמעלה. יש להם כבר יסודות בנפש. גם כשאתה לא עושה, אתה רואה שאתה חוזר לזה עוד פעם ועוד פעם. מדוע? כי יש להם כבר בניין עמוק. אמנם בחורבן הבית, לא נעשה בקליפות שום בניין וסדר חדש. כי אפילו מזמן הבית, עדיין לא נתקן חטאו של אדם ראשון משלמות, שחטאו הרי כבר עשה תיקון לקליפות. ונמצאו שלא גרמו בחורבן הבית, אלא לחזור ולהלביש חסרונות לקדושה תוך הקליפות. כן, בניין הבייה וקליפות מתבטלים רק בגמר התיקון. עוד נונבה. פה מתחיל עניין ראש השנה. בעניין השבת ביום טוב וראש השנה, הוא כבר ביארנו למעלה בעניין השינוי והחילוק שיש בין השבת ליום טוב ולראש השנה ועין שם. ודבר כאן עניינם בקיצור. הנה שם מתבאר כי בבחינת היות שנוקבה דזירן בן עולה ביום שבת בתפילת חזרת המוסף עד הכתר של אבא ואמא, מדרגת חיה, והיא שווה אליו, אתה ממש בכל שיעור קומתו. לכן קדושת השבת היא יותר גדולה מקדושת יום טוב. אבל מבחינת כי ביום השבת היא מקבלת ההערה שלה על ידי זירנטין, לא בכתר אחד, בחינה ו' ולא בחינה ז'. לכן אין זה שלמות אליה, כי אין לה עדיין עצמאות גמורה, היא מקבלת עדיין דרך בעלה. ושאין כן בראש חודש ויום טוב, שהיא והוא שווין ויומקים מכתר אחד. ואינה מקבלת הערתה על ידו. אבל להבין זה, את ההבדל בין יום השבת לראש חודש ויום טוב, צריכים לנו להודיע אחר העניין זה. כי צריכים לראות שיש פה שתי צורות. צורה אחת, שהיא יונקת ממנו, אבל היא מאוד גדולה. מצד שני, אין לה עצמאות. תחשבו על מישהו שגר בבית הוריו, ולהוריו יש הרבה מאוד לפרנסו, אבל הוא לא עצמאי. לעומת אחד שהוא עצמאי, אבל יש לו הרבה פחות. עצם העצמאות, יש בה איזשהו כוח שאין כשאתה לא עצמאי. אז מצד המדרגה, יום השבת זה מדרגה הרבה יותר גבוהה, זה מדרגת חוכמה. ויום טוב זה מדרגת נשמה. אז גם אם יש עצמאות במדרגת נשמה, זה עדיין מדרגה יותר קטנה ממדרגת חוכמה מיום השבת. ויום השבת הוא יותר מכל הימים הטובים. כמו שראינו גם בזוהר בפרשת יתרו. עוד נון זין. דר כי כל הזיווגים שיש בזון, שכולם צריך שזון יקבלו שפע והערה מין תת תפירות דרך אמפי. למה? להיות דרך אמפי נמריא חתיכון. וכל המדרגות האחרות בעולם הצילות הן איזושהי הלבשה על בריח התיכון, על ערך אמפין, כדי לגלות אותו דרך הלבשה הזו. לכן, כל ההערה הוא ממנו. והוא נקרא כלל, נקרא בריח התיכון. וכל אחד מקבל את ההערה מבחינה שכנגדו בתוך ערך אמפין. למשל, מי שמלביש על ידיו, אז יקבל את האור מידיו של ערך אמפין אליו, כי הוא מגלה את ידיו.
מי שמגלה את ביתנו, יקבל, ילביש את ביתנו ויקבל מפנימיות דרך אנפין, דהיינו, מבטן דרך אנפין, אלא מי שמלביש על ביתנו, וכן הלאה. ובכל זה יוכל להזדבק. אבל אין כל הזיווגים שווים. למה? הנה בימי החול, אז הזיר אנפין מקבל הערתו, מן הנצח דרך אנפין, שם הוא מלביש. בכל בחינותיו של זירנפין נכללים בקו הימין בנצח דרך. ומלכות מקבלת הערתה מן ההוד דרך. בכל בחינותיו נכללות בקו שמאלי הוד דרך. ועל ידי כך אין זון שווים כאחד. כי הם מקבלים ממקורות שונים. עוד נום זין, אור פנימי. אנחנו בעמוד א' תפשינו ג' בתור ב'. מסביר מה שכתוב למעלה. כל הזיווגים שיש בזון, שכולם צריך שזון, יקבלו שפע והרם את הצפירות דעריך, ובכוח זה יוכלו להזדבק. כי עיקר כל עולם, וכל פרצוף פרטי הוא פרצוף הכתר. מה זה הכתר? צד האמונה, בריח התיכון, הכלל, שכל הפרצופים שבאו אחריו באו לגלות אותו, כמו פרטיים שבאו לגלות את אותו כלל. והשאר הם ענפיו לבד, שכל הגדלתם צריכים שיקבלו מפרצוף הכתר שלהם. הם לא יכולים להיות יותר מהכלל. את הכוח שלהם הם מקבלים מהכלל. וזה נוהג הן בכללות והן בפרטות. ולפיכך, כיוון שריחנפין הוא מבחינת הכתר של עולם הצילות, ואבא ואמא וזון הם ענפיו, על כן אי אפשר שיהיה בהם איזה הגדלה או זיווג, אם לא שיקבלו שפע הערה, מבחינה שכנגדה בתי צפירות דאריך. למה הם צריכים לקבל מאריך? הוא הכלל ובריח התיכון. והנה, באמת כל שפע נמשך רק מאינסוף ברוך הוא, לא מאריך אנפין. למה מאינסוף? כי הוא בריח התיכון של כל העולמות. אכן אין הענף יכול לקבלו זולת דרך פרצוף הכתר. וגם בדיוק מן הבחינה שכנגדו, שבתי צפירות, הכתר. אנחנו למדנו בכתבי הארי שהתפילה שאדם מתפלל, כך למדנו בשאר הכוונות, היא לאינסוף. שאלנו, למה לאינסוף? וכי מהאינסוף הוא מקבל להערתו. האם הוא לא מקבל את הערתו מהבורא יתברך? אבל כן. אבל לזה אין לו תפיסה. מה יש לו תפיסה שהיא הכלל של כל העולמות כולם? מלכות אינסוף. הכל מלביש עליה. היא הכלל של הכל. לכן לאן שאיפתו של האדם צריכה להיות? לא ישירות לבורא. היא חייבת לעבור דרך הכלל. והכלל של כל העולמות הוא אינסוף. גם כאשר אדם פועל אפילו בינו לבין חברו, לאן הוא צריך לכוון? לכלל שיש בין שניהם. וכל אחד מהם מבטא כפרט משהו מהכלל הזה. ואם הוא פועל מחוץ לכלל הזה, אז הוא מנתק את עצמו מבריח התיכון. פשוט לא מגלה, הוא לא עושה את התפקיד שלו. הנקודה הזאת היא נקודה מאוד קריטית בהבנת עבודת השם. כי נדמה לאנשים שהכלל בא כדי להגדיל, הכלל בא כדי להגדיל את הפרטים, ואז הפרטים יכולים לעלות על הכלל. וכשאין להם הרגש מספיק, אין להם איזושהי עדינות או ויתור על גאווה, אז הם לא מוכנים לשרת, לכאורה לשרת את הכלל. אתם שואלים מה יצא לי מזה לפרטיות שלי.
והנה אנחנו רואים פה בעולמות העליונים, שזה עובד אחרת. וכשאנחנו חווים שהחוב בעולמות העליונים הוא אחר, אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו מרגישים שונה בעולמות עליונים, אז אנחנו מרגישים לא נכון. ולכן צריכים לשנות את הרגשתנו. כי בניין הקליפות גורם לנו להרגיש שהפרט יותר חשוב מהכלל. חופש הפרט. אין לו חופש, רק בשביל לבטא את הכלל. נראה הלאה. בימי החול, אז הזירנפין מקבל הערתו מן הנצח דאריך. וכו'. ומלכות מקבל את הערתה מן ההוד דאריך. ועל ידי כך, אין זון שווים כאחד. כך כתוב למעלה, עברנו לעמוד א' ש' ת' ש' י' ד'. וצריך שתדע שהעשר ספירות אין בהם אלא ה' בחינות. כחם זון. ונחשבים לעשר, מפני שזירנפין כולל שש ספירות, חגרת נהי. כולם כוללים חמש בחינות בגלל חוק ההתקללות, שכל אחד בנוי לפי הכלל. רק היות והם ירדו משלמות לחוסר שלמות, אז החוסר שלמות נותן שם לכל אחד מהפרטים, שם נפרד. לכן יש גם חמש בחינות, ואת הבחינה השישית שצריכה להתחבר לבחינה הבאה, כי ההוד שהוא המלכות, לא, הוא רק פרט, אז הוא לא מבטא את כל המדרגה, לכן הוא לא יכול להתחבר לכלל. אומנם, אלו שש ספירות של הזירנפין, אינן מעלה ויתרון על הגר, שמחשבים אותם רק ליחידות, אלא להפך, שמורים מבחינת חיסרון, שלכאורה היית יכול לומר, אם אני מפרד מה... בזירנפין חגת נהי, ויש לו יותר, כאילו יש שש ספירות בזירנפין, אז אולי הוא יותר. אומר לא, להפך, זה בא בגלל גירעון, בגלל חיסרון, ולא בגלל יתרון. זה שאנחנו מחשיבים את הכתר, ואת החוכמה, ואת הבינה, ואפילו את המלכות. לאחד זה יותר גדול מאשר הפירוט. כי הפירוט מראה על קו שמאל. והאחדות מראה על קו ימין. באמת הימין גדול מהשמאל, אבל צריך את השמאל הזה. והוא, ככל, מה זה והוא? היתרון שיש לגר, כי כל הבחינות נכללות זו מזו. ויש בהכרח בכל אחת מהן אי בחינות כחב זון, חוק ההתקללות. חוק ראשון. כי יש בכתר חמש בחינות כחב זון, וכן בחוכמה וכן בבינה וכן בזירה וכן בנוקבה. אז זה פה החוק הראשון. אלא, כחב זון שבזירה בין מכונים חגת נצח חול. והוא ביטעם. מה הטעם? והוא ביטעם שכחב הנכללים בבחינת גוף, דיינו חוסר שלמות, שהוא זירן בנקראים בשם חגת. כי אין כחב אלא בראש, דיינו במקום של שלמות. ועל כן אין כאן שום יתרון בשל ספירות זירן פינה לגר. כי אותם כחב דגר הם בזירנפין חגת ונצח הוא בחינת עצמו דיינו זירנפין ועוד הוא בחינת התקללות בנו כבר שיהיה הוד הרי שכחב זון הכלולים בזירנפין נקראים בו חגת נהי כבר ביה זה הרב בעץ חיים שער י' פרק ה' אין שמתי ואין בשיעור ה' בעניין מתי ולא מתי שיעור היה כאונה בתלמוד צריך ספירות חלקי בזד דאב דאב. ואנחנו למדנו את זה כבר מספר פעמים, וניתן פה את ההבנה הבסיסית איך צריך להבין מדוע זירנפין מתחלק לשש. למה יש לו שמות אחרים? אנחנו צריכים לשלושה חוקים כדי להבין את זה. חוק ראשון הוא חוק ההתקללות, חוק שני כל פרט כפוף לכלל בו נמצא, חוק שלישי, כל חיסרון מקבל שם. היות וזירנפין, זהו, אלה שלושת החוקים. צריכים את שלושתם.
היות וזה רמפל, הוא מבחינת חיסרון. זה הכלל שלו. וכל פרט כפוף לכלל, אז כל אחד מהפרטים שבו. הוא כפוף לחיסרון הזה. ולכן כל אחד מהפרטים האלה מקבל שם. כי לכל אחד מהם יש חיסרון. מאוד פשוט. ומה שצריך מבחינה שישית זה עוד עניין. שצריך משהו שיכלול את כולם ביחד. מה שעושה המלכות בכל אחד מהספירות האחרות, פה הרוד לא יכול לעשות כי הוא רק פרט, הוא לא כולל את הכל. דיברנו על זה בפתיחה לפירוש הסולם, דיברנו על זה בפתיחה לחומת הקבלה, ואחר כשהגענו לפה כבר זה עניין שצריכים לדעת אותו. אמנם אגב שכל אחד מהי הבחינות כולה מכולם, מכל מקום רק בחינת עצמה נחשבת בעלי עיקר. מצד החומר. אפשר לדעת את הבחינות. הם בדרך התקללות לבד, למשל. בפרצוף הכתר, העיקר בו רק ספירת הכתר. ובחוכמה, העיקר בו רק חוכמה. ובזירן בין העיקר בו רק נצח. שהוא מבחינת עצמו. וכן בנוגבו, העיקר בו היהוד, שהוא מבחינת עצמה. וזה המרור. בימי החול, אז הזירן בין מקבל להערתו מנצח דאריך. מלכות מקבלת הערתה מהוד דאריך וכו'. ועל ידי כך אינם שווים כאחד. כי כל אחד, מבחינה חומרית, הוא מישהו אחר. כי נתבר שאף על פי שיש בזירן בין חגת נהי, מכל מקום, עיקרו הוא נצח. שהוא מבחינת עצמו, זה העצם שלו. ועל כן הוא מקבל מן הבחינה שכנגדו בערך רמפין, רק מנצח דרך. וכן לנו כבר, שעיקר היוד, זה העצם שלו. אז היא מקבלת גם מבחינה שכנגדה, בערך רמפין רק מאוד דרך. ולפיכך, נמצאים זהירן ובנוג וזה למטה מזה. כי עוד הוא למטה מנצח. וזה המרוב על ידי קהל. אין זון שווים כאחד, כי הם מקבלים ממקור אחר בתוך ערך המפין. אז מה זה בעל ידי כך? אין זון שווים כאחד? על ידי כך שכל אחד מהם מקבל ממקום אחר מבריח התיכון שהוא ערך המפין. זירנפין מנצח דאריך ועוד מהוד דאריך. לכן הם לא שווים. כבר הרחנו בזה לעיל דף אלף תף רף צדיק א' דיבור ומתחיל שניהם. אז אם כך מה למדנו, הוא עוד לא הסביר לנו את ההבדל בין שבת לראש חודש. רק הסביר לנו שהחטא בעוד נוהי, שהחטא גרם לבניין הקליפות. והבנו מה זה בניין הקליפות. הבנו בעוד נום זין בתחילתו את עניין הנושא של בריח התיכון שהוא הכלל שכל הפרטים צריכים לקבל ממנו. על ידי ההבנה הזאת הבנו שזירנפין ונוקווה הם בחינות שונות ביום חול כי כל אחד מקבל ממקור אחר בבריח התיכון. אז בעצם רק שלושה נושאים למדנו היום ועוד לא נגענו ברעיון שהתחלנו איתו באות נוני, או באות נונבר, שאנחנו רוצים לעשות הבדלה בין יום טוב וראש השנה לשבת. אבל יש לנו כבר כלים להתחיל להתעסק, כל מיני הבנות שצריכים דרכם להתעסק בנושא. וזה מה שלמדנו, הבנות כדי להתעסק עם הנושא. אז ג' הבנות, עניין בניין הקליפות על ידי החטא, נקודה שנייה, שכל בחינה מקבלת מהבחינה שכנגדה בכלל, שזה התפקיד שלה, לבטא את אותו כלל וממנו מקבלת את ההערה. וידיעה שלישית, שביום החול זה רמפין ונוקווה,
מקבלים מבחינה שונה, ולכן הם שונים זה מזה ולמעלה ממנו. אלה ג' הידיעות. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. שאלה ראשונה, במה חטא אדם הראשון, במה חטא אדם הראשון לחורבן בית שני, דומים ובמה הם שונים? שאלה שנייה, מהו נתינת סדר ובניין בקליפות? שאלה שלישית, מאיכן יונקת כל מדרגה את אורה? שאלה רביעית, הסבר מהם עצם והתקללות בכל מדרגה ומדרגה, והן בכלל העולמות. שאלה חמישית, מאיכן יונקים זירנפין ומלכות מבריח התיכון שלהם? ומה, לא מה, אלא ומדוע בעקבות כך אין זון שווים כאחד? עד כאן היום, תודה רבה.